אנחנו עוד אצלכם בהמשך, ועכשיו זמן לפינת ההמנון השבועית. הפינה אהובה עליי בתוכנית. בחסות דודי פאקימר הגדול, שנמצא פה באולפן. וניר פרידמן. היי. שלום לך, יוצר זה. כולנו הרצנו בבקרנו. מדבב, ישראלי, תל אביבי. לשעבר. אבל במקור. במקור, כן. נולדתי ונולדתי בתל אביב. תל אביב זה אני. אבל עכשיו אני גר ברמת הגולן. מה? איפה? מעל הכנרת. לא מתאים. מה, כיבוש כזה? הכרת את העיר? נקרא כפר קהילתי בשם חדנס. יפה שם לא. הימנתי אתכם. מה שקורה? לא, בסדר, אנחנו יודעים למקם פלוס מינוס. כאילו לא, את מגיעה לשם כזה שתי דקות וחוזרת, אתם התל אביבים. זהו, נהיית כזה, לא מאמין. לא יודע מה עשיתי בעיר כל כך הרבה שנים. אתם שם בבועה שלב לי פה, ואז תחזור עוד שנתיים. אני אגיד לך מה קורה בפינה הזאת, לא יודע אם אתה עוקב. כן, אני עוקב, מה זאת אומרת? אם אני לא עוקב, אני מקליט ורואה. מה שקורה פה, אבל אתה רואה, הציניות נשארה. גם כשיצאת מהעיר הגדולה. האיש הזה פה, דודי, הוא משבח אותך כשאתה פה. כאילו עושה לך את ה... נגיד, בהלוויה לא תקבל כזה. בהלוויה לא תקבל כזה. אמרת שהוא שחקן מדווה, זמר מוזיקאי, שחקן בנוער של מכבי תל אביב, נכון? נערים, כן. היית זו? שיחקתי במכבי תל אביב, יחד עם שבית אלימלך, עם אחים אחרים. כן, הייתי טוב, אפילו נתתי פעם פס לגול. איזה עמדה? ואיזי שירצקי, אבא של ניר שירצקי ששיחק איתי, צעק לי, פרידמן גדול! היה צריך להחתים אותי כבר. רגע, זה כל כך מתבקש, פרידמן במכבי תל אביב. האמת היא ששיחקתי קשר ימיני, אז היה לך, שיחקנו אז 4-3-3, לא היה את ה-4-2, כאילו, אז קשר ימיני. ומה, כאילו טכני, מהיר, חזק, מה היה חשב? לא הייתי חזק, טכני מאוד, ראיית משחק בעיקר, ואתה יודע, אז מה קרה? אתם גולים. פציעה. עברתי להיות שחקן על במה, בגיל 5. השתלם בדיעבד? כן, כי הקריירה שלנו היא לנצח, וכדורגלן פורש בגיל 32-3. נו, הדבר הראשון שהוא אמר לי שצלצלתי אליו, מה שלומך, ניר? אני חי את החלום. איזה חלום אתה חי? לא, זה יכול להיות חלום טוב, יכול להיות גם חלום בלהות. כאילו, אל תתלהב. תלוי איך אתה מתעורר. תלוי איך אתה מתעורר. טוב, אנחנו מדברים על הימנוני כדורגל, וצריך להגיד את האמת, זה שינוי פאזה. זה לא שיר אחר לגמרי ממה שהתרגלנו, אז האליפות של הפועל חיפה, כאילו מכביסט, אבל אוהד הפועל חיפה. איך יצא כדבר הזה? יפה, זו שאלה, זה לא, אתה יודע. גרתי בתל אביב, נולדתי בתל אביב, ואני חושב שאני התל אביבי האורגינלי היחידי שאוהד את הפועל חיפה. תבדוק את זה, זה מאוד מעניין. מה שאתה אומר. שנולד בתל אביב. נולד וגדל. כן, סבא שלי, זיכרונו לברכה, יחיאל זלץ, היה בהנהלה של הפועל חיפה בשנות ה-70, תחילת שנות ה-70, אז היה לוקח אותי בתור תינוק. לקריית חיים עדיין, וואו. זה עדיין שם, אותו אצטדיון. לא יאומן. אז כן, אבל כששיחקתי כדורגל וכיכבתי בשכונה, לקחו אותי למכבי תל אביב. וזה היה מקרה שהביאו אותנו בתור ילדים לאסוף כדורים. משחק בוגרים. משחק בוגרים של מכבי תל אביב נגד הפועל חיפה. אוי ואבוי. והייתי לבוש כולי בצהוב. ופתאום... עיכבת את החזרת הכדורים כי... לא, אבל... לא, פשוט הבקענו ראשונים. מי זה הבקענו? הפועל חיפה. אוקיי. צעקתי יש בטירוף, וכל הקבוצה פתאום הסתכלה עליי, והקהל, וכולם כאילו, משכתי את התשומת לב. מי זה הילד קקה הזה? כן, מה זה, כאילו, איזה הגיוני, כאילו. אז מיד כזה הורדתי את ה... כבר אז כאילו, אתה יודע, כישרון משחק האחר שלי... שם גילית את הצורך בהפקה. הייתה את העונה המדהימה הזאת ב-98-9, שניצחתם 0.25 כל משחק, וזה הספיק כדי לקחת אליפות. למה 0.25? היה, 2-0 הייתה תבוסה קשה לפועל חיפה. כאילו אם אתה מנצח 2-0 ואתה פועל חיפה, אז זה נבש. לא 2 בעונה הזאת, אתה יודע. אבל זאת הייתה... קביעה של מאמן, מה שנקרא. אל תשכח שהחלוץ שלנו, שני החלוצים, היו בעצם סוג של בלמים. כן, אורן ניסים. כן. ו... אמיר תורג'מן, מי היה? לירון בסיס. לירון בסיס, נכון. ואתה יודע, ומילנקו וג'ובאני רוסו. לא, זרים מעולים, זרים מדהימים. פשוט, אתה יודע, שמו אותם מול שער כל הזמן. לא, כאילו לירון בסיס ואורן ניסים זה חלוצים של הליגה
כשהיינו ילדים, נכון? הם היו מדהימים, שמע, זה גוטמן, אתה יודע, שם אותם בתור הגנה בהתקפה. ופשוט בלמו. הם נכנסו עם הכדור לשער. זה היה רוב ה... אורי ניסים לנבחרת, זה אחד השירים הטובים, כאילו, שמישהו יצר. ועכשיו קח אותנו לשיר הפועל חיפה אימפריה. טוב, קודם כל. האמת שזה שיר שאני כתבתי בזמנו, אתה יודע, זה מילים כאילו... הוא לא המנון רשמי צריך לה. לא, זה אף פעם אני לא... שימו לב, קודם כל לא הזדקנת, זה די מדהים לראות אותך מורלי ויינרמן אצל דן שילון. המעגל אצל דן שילון, איפה שלפתם את זה? שלפנו, רואה, באים פה לעבוד. יאללה. וואו. כן, זה דבר. הנה, ג'ובאני נראה מושר, אה? ג'ובאני נראה אותו הדבר. כן, ג'ובאני לפי דעתי הוא הכוכב רוק. הכי גדול שקם בכדורגל. אחד משמעי, בארץ? בטוח. בעולם גם. לא, היו כמה בעולם. וואו, איזה יפה הוא. וואו, איזו פיסת היסטוריה הדבר הזה. כן, זה לא יומן שמצאתם את זה. אתה לא ראית את זה מאז? לא, לא. אני לא... יאללה, ג'ובאני עם הקרה הזה. ואתה גם היה לך פה איזה לופה קטנה על הראש. ידיים, כאילו, אני פה באתי לא, זה... שמע, ג'ובאני, אני לא האמנתי שיום אחד הייתי באיזה מועדון והוא בא אליי, או שאני באתי אליו, אבל התקרבנו אחד לשני ואני לא האמנתי שהוא אומר לי שלום. הוא היה אליל, פה הוא היה אליל. אליל, אליל. יאללה, תרביץ, תביא לי גיטרה. רציני? כן, ברור, אין שאלה. מה, הפועל חיפה אימפריה? אחר, זה לא, כאילו, זה לא רלוונטי כל כך לנו. יכול להיות, תראה, קודם כל הייתי שערו ליגה ואז נשאר ליגה זה כמו אליפות. מה זה יכול להיות? ברור שנשאר. רגע. פה סמרי היא חולה עליך. כן? כן. היא התוודתה בפניי מוקדם. זה נכון, אני שרתי לו כמה שירים לפני השידור. היא רוצה ביצועים. כן. היא רוצה אוכלת מהצד. כן. אז מה לנגד קודם? קודם כל כדורגל. לא, קודם כל כדורגל. רגל לפני הכל. בוא נראה אם אני זוכר, זה מילים... שיר על הלב ליואב כץ. אוקיי. כמו אופניים. כן. האמת שלא, אני אוהב אותו. ואתה יודע, יש עליו אליהום כזה, והוא איש תמים, ואיזה כיף שאתה אומר את זה. אני אגיד לך למה. אני גם חושב, אני אגיד לך למה, כאילו... אני חולה לאהוב קהל. הוא איש תמים, כמו הקהל, אנחנו קהל מאוד מאוד תמים, אז מפסידים, אז שרקו לנו... אתה לא מאנשי רובי שפירא, זאת אומרת, אתה לא ממש מתחבר לכל... רובי, אני הכרתי את המשפחה ו... לא, מאנשי קבוצת האוהדים שמנסים להקים... ניסו לגייס אותי נגד
מר כץ, ואני לא שיתפתי פעולה, כי אני באמת חושב ש... אתה היום בפאזה אחרת, אתה בכנרת שם, ואתה למה לריב? בלי נגד, בוא נהיה בעד מישהו. בוא נהיה בעד כולם. אהבה, אחווה ושלום, מפיס לעולם, כאילו, על מה אתם מדברים איתי? כאילו, מספיק יש אלימות בכדורגל, ואתם כאילו, אתם רואים, כאילו, מה קורה במגרשים. ויום כץ בא, שם את הכסף. שם הרימות. שם הרימות, מפסיד כל שנה 2 מיליון שקל, מה רוצים ממנו כאילו? אלא אם כן, יבוא מישהו אחר, הוא יחסום ויעשה דברים כאלה. תגיד, ביצעת פעם עם השוונג של הפיתה את הפועל חיפה אימפריה? לא נראה לי. לא נראה לי. לא, סתם, דחפת את השוונג של הפיתה. השם הזה גמר אותי בזמנו. ואני חייב שעוד קצת להם מחוברים, כי יש לך חוויה יוצאת דופן בשנה הזאת. כן. אנחנו נראה קטע קצר. שמעתי שאתה מעריץ של הסדרה, כל הכבוד. כולנו, כולנו. יפה מאוד, כל הכבוד. בוא נראה קטע. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, יאללה. מצלמת וידאו היום, וזה כאילו גנבת. כאילו, נתתי לשחר, זוגתי היפהפייה, להחזיק את המצלמה. מי יגיד לה, כאילו? מי יחשוד? כן. אבל זו שאלה טובה, כן. זה לא ישראל שיש עוד עשרות כאלה שמנסים להגניב דברים לאקטריון, אז חושדים. אני מאוד פחדתי שלא ייתנו לי, כי רציתי לתעד את הרגע הזה, אני מאוד אוהב את ריאל מדריד. זו הקבוצה שלי בעולם. וגם מכביסטי מצידך. אני לא מכביסט. זה מקביסטי. לא, תשמע, אם אני אוהד קבוצה כזאת אלטרנטיבית בארץ, אני חייב לבוא במיינסטרים. טוב, בוא נעניר, זה היה מגניב. זה היה משהו אחר, פטימר, והדלקת אותנו לכל מיני עולמות. תודה רבה, ונסיעה טובה לכנרת. אני לא קיבלתי שחולת מהצד בספק, שתדע, וגם לא את זה אחד מסורך. אבל מייצא לך, סיעה ככה. בדרך החוצה, בדרך למונית. יאללה. קדימה. אוקיי, חוזרים לאצטדיון. לא, קודם פייסבוק.